התחלנו להיכנס לתוך הוולקנו. רק שתבינו, זה המעלית, פקקטה. כלוב מתכת, הנה אלון עוד מחייך. נראה זה ישתנה. גם אמא מחייכת. תראו את אמא, נראית כמו טיפלץ, אבל הכל טוב. והנה הקיר של הוולקנו, התחלנו להיכנס פנימה. נראית 10. הוא אמר שיהיה במפי. תבינו מה הולך פה. תזהרי על הראש, תזהרי על הראש. עכשיו אנחנו נכנסים ממש לתוך ההר. תראו כמה שזה צר. אנחנו ממש פה על הגלגלים. על הקיר. על הקיר יודעים, והנה נפתח. של המערה. לא מערה, של ההר. כן. עכשיו זה נפתח. אני אנסה לכוון למטה, רק שתבינו, אנחנו יורדים 120 מטר. יותר גבוה מה-Empire State Building, יותר גבוה מפסל החירות. האור למטה זה איפה שאנחנו הולכים. אוקיי. טוב, בשלב הזה אני חושב שאני עוצר את התצלום. הבנתם את הרעיון.